שימו עכשיו את הסיפור על המשפט בגין מיכאל אבשבילי. היום יוחלט מי אימה אמיתית בעזרת המבחן של מעגל הגיר. ים, יבשה. ים, יבשה. יבשה, יבשה. יבשה. ים, ים. יבשה, יבשה. ים, יבשה. ים, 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 יבשה. ים, ים, ים. ים, יבשה, יבשה, יבשה. ים, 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 ים. לבד מיכאל שלי. יש לי מזל היום. יש לי מזל שזה לא שופט רגיל. זה אסדת. הוא שיקור. הוא לא מבין מה החיים שלו. והילד? הילד. בהתחלה חשבתי שכשאשת המושל תחזור, אחזיר לה אותו. ואחר כך חשבתי שהיא כבר לא תחזור. או אלוהים, אלוהים. היום אני צריכה מזל. יש לי מזל שאין פה אספסוף. לא יכולה לסבול את הסירחון שלהם, עושה לי מיגרנה! רק שהשופט השיכור הזה לא ישמע. אני... יחסים קרובים יותר מאשר בין ילד לאימו? האם אפשר
ואת? יש לך מה לומר על כל מה שנאמר פה בבית החוד? יאמר? הוא שלי! זהו, זה הכל! אני מקווה שיש לך איך לשכנע את בית המשפט. למה אני צריך לתת לך את הילד? אני גידלתי אותו, הכי טוב שידעתי, ואיך שחשבתי שנכון. תמיד היה לו מה לאכול, כמעט תמיד הייתה לו קורת גג מעל הראש. ואפילו הכנסתי את עצמי לכל מיני צרות בגללו. היו לי גם הוצאות. לא חשבתי על עצמי, לא חשבתי על הנוחיות שלי. גידלתי אותו, שיהיה נחמד עם כולם. ומההתחלה לימדתי אותו לעבוד. כמה שהוא יכול, כמובן. הוא עוד קטן. כדאי שבית המשפט רק יציין לפניו, כי הנאשמת אינה טוענת לקשרי דם בינה לבין הילד. בית המשפט רשם לפניו. בבקשה. בית המשפט עומדת כאן לפניכם אישה השתתה מכוס האיסורים. אדוני השופט יכול ודאי לתאר לעצמו את סבלי הרב, סבלה של אם שנשתתה, את החרדה, את הלילות ללא שינה. אתה בואו נשים את הדברים על השולחן. המדובר כאן ביורש, ולא סתם יורש. יורש ששווה מיליונים. אתה שומע אותה? כלומר, כמובן שאני לא מתכוונת. לא, לא, זה בסדר. ממש לא עניין. זה רק מדגיש את האנושיות שבה. אנושיות? כן. אני שמחה לגלות שבית המשפט מבין לליבי. לכיסי. פשוט גנבה את הילד, ברחה את כל ההרים והתחתנה שם עם איזה מקומי. איך הגעת להרים? ברגל, כבודו. ברגל? הוא היה שלי. שלך. ביום של ההפיכה נתתי אותו למבשלת, ובערב חזרתי ולקחתי אותו. אפילו התחתנתי בשבילו, שיהיה לו בית. אז את טוענת שהוא ממזר? נו, איזה מין ילד אני שואל אותך? הוא קקר בין עניים או בן למשפחה בעלת אמצעים? הוא ילד רגיל. נו, אני מתכוון בהתחלה, שהוא הקטן. איזה מין פרצוף היה לו? של משרת או מושל? היה לו אף באמצע הפנים. היה לו אף באמצע הפנים, איי איי איי. זה עוד יכתב בספרי ההיסטוריה. היי, אני רוצה לחתוך, מספיק. בטח שאתה רוצה לחתוך. ראיתי מה שקיבלת ממנה. סתמי את הפה, למה אני לקחתי ממך משהו? שאין לי כלום. בדיוק. אם הייתי סומך עליכם, הייתי מת מרעב. אתם רוצים צדק, אבל אתם לא מוכנים לשלם בשבילו. כשאתם הולכים לקצב, ברור לכם שצריך לשלם. אבל אתם באים לבית המשפט? הכל פה בחינם? יופי של צדק. יופי של צדק. איתנו אתה גיבור, כי אין לנו כסף. ואנחנו לא יודעים לדבר יפה כמו אלה. הפעות שלך, וכל העורכי דינים האלה. בדיוק, כי אתם מטומטמים. מגיע לכם שחרבנו לכם על הראש. כי אתה רוצה לדחוף את הילד לבוקי, שהיא כל כך נחמה, ויפיופה, שלא ידע לנגב לו אחרי שהוא חרבן. אתה מבין בצדק? אתה לא מבין בצדק יותר ממני. יש בזה משהו. אולי אני בלי השכלה, וגם אין לי תחתונים מתחת למכנסיים. הכל אצלי הולך על אוכל ושתייה. כן, רואים. היא כונסת אותך 140 על ביזיון בית המשפט. וחוץ מזה, את ממש מטומטמת כשאת מעצבנת את בית המשפט. במקום לנענע קצת את התחת ולעשות לי עיניים. אפילו אם זה יהיה 300, אני אגיד לך מה אני חושבת עליך ועל הצדק שלך, חתיכת בצל שיקור. כשהוציאו אותך מהבטן של אמא שלך, לא חשבו שיבוא יום ואתה תחתוך לה את היד בגלל שהיא גנבה פרוסת לחם. איך אתה לא מתבייש? איך אתה לא מתבייש שאתה יושב שם ורואה כמה אני רועדת בגללך? הם קנו אותך! אתה עובד בשבילהם! בשביל ההרמונות שלהם! ההרמונות שהם בנו על הגב שלנו! אתה עוזר להם! עוזר להם לשלוח את הגברים שלנו למלחמות שלהם! את השפוט שלהם! מושחת אחד! מספיק! די! אין לי שום כבוד אליך. אין לי שום כבוד! אבל דבר אחד אני אגיד לך. דבר אחד. בשביל מקצוע כמו שלך, צריך לקחת רק
אני לא אמשיך לריב איתך פה כמו בשוק. מספיק. אני צריך הפסקה. תכניסו לי את הילד. ג'ינג'י. בוא חמוד, בוא חמוד. שמתי לב שאת מבינה משהו בצדק. אני לא מאמין לך שהילד הזה שלך. אבל נניח שהוא שלך. את לא רוצה שהוא יהיה עשיר. מילה אחת שלך, שהוא לא שלך. ויש לו הורמונות, ומבקשי בקשות, ומקבצי נדבות. אז מה את אומרת? את לא רוצה שהוא יהיה עשיר? שימו מה גרושה חשבה בליבה ולא אמרה. שאני אקרא את הילד לגזרים? אני גידלתי אותו. וכך
החליט בית המשפט מי אמו האמיתית. בוא, ג'ינג'י. סליחה? חי את הילד שלך. יש פה טעות. ואני מציע לכם עוד הערב לעזוב את הילד. ואת, תסתלקי מבית המשפט. אני אסתלק. לפני שאני תובע אותך על רמאות ושוחד. והרכוש, הרכוש הגדול של המלך. במקום לבנות ארמונות, אנחנו נבנה פארקים וגני שעשועים לילדים. ואני מכריז שיקראו להם על שמי. גני הצדק. ואתם, קהל יקר, ששמעתם את סיפור מעגל הגיר הקווקזי, זכרו את השיר העתיק, יהי הכל שייך למי שמטיב עמו. האדמה, לאלה המשקים אותה, שתיתן לנו לחם. העגלונים, לעגלות שמגדלים אותם טוב. והילדים, אך הילדים, הילדים, לאימהות הטובות ביותר, שיגדלו אותם להיות בני אדם.